אליכם. רבים שאלו אותי, הרבה פעמים שואלים אותי, מה הרווחתי בזה שחזרתי בתשובה? יכולתי להישאר לעשות מה שעשיתי אז. אני לא חושב שהייתי זוכה לדבר לפני כנס כזה מכובד אם הייתי עושה את מה שעשיתי אז. אז זה כבר רווח אחד ברור. חוץ זה, פגשתי את דוב לאוטמן, חברי מבערך 60 שנה, ועוד אחד, רבי שלמה, מה השם אדוני? שטיינברג. עוד מבית ספר לנורדוי, זה כבר כמעט 70 שנה. אז זו זכות גדולה מאוד. אז פשוט חבריי מנוער, אני רוצה להתייחס לנושא הזה של חומר ורוח, עשירות ועניות בציבור החרדי, בנקודה קצת עקרונית. אני רוצה להקדים ולומר שהתופעה החברתית המשמעותית ביותר שקורית היום במדינת ישראל היא העובדה שאומנם לא בזרם המוני, אבל בזרם בלתי נפסק, בלתי נפסק, אנשים חוזרים בתשובה מכל סדרות הציבור. אני מדבר איתכם כבעל ניסיון. אני אפגש עם האנשים האלה. האנשים האלה באים מכל מיני חוגים, גם מחוגים שאמונים על מחשבה ביקורתית, מדעית, והתופעה הזאת אומרת דורשני, היא תופעה שהיא הפוכה לחלוטין ממה שקורה היום בעולם, מהמגמה האידיאלית של מה שקורה היום בעולם. כמו שאמר המנחה, עשירות ועניות, הציבור החרדי מסומן בתו ברור של עניות. זה נקרא בפי כמה אנשים פיגור, נסוגות, הליכה הפוכה, חוזרים למי הביניים. כיוון שאני עברתי את התהליך הזה, עובר אותו היום, יום יום, אני רוצה להסביר את העיקרון שבנסוגות הזאת, בפיגור הזה, שהוא ההפך לגמרי כמובן מפיגור, וההתקדמות הגדולה ביותר שיכולה להיות. איך אנחנו בוחרים? אני עצמי, הייתה לי וילה, בית של 3 קומות על שפת הים, כל הים התיכון נפרס לפניי, היום אני גר בדירה של, יש מחלוקת עם 78 מטר או 77.5, אנחנו לא יודעים, משהו בערך 78 מטר, 3 חדרים קטנים, שם גידלנו את כל ילדינו וגם נכדינו. איך? הרי זה הפוך. ואני מרגיש שאנחנו מתקדמים לרמת חיים הרבה הרבה יותר גבוהה ממה שהיינו אי פעם. יש פסוק במיכה, הנביא. הגיד לך אדם מה טוב, ומה השם שואל ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, והצנע לכת עם אלוקיך. אגב, פה בית ספר ריאלי, זו הייתה הסיסמה של בית ספר ריאלי בחיפה, לשמת, והצנע לכת. סליחה, עדיין? גם היום. ואני מי שמקיימים את הצנע לכת ממש, ראיתי פה את, ממש, ראיתי פה את החניה למטה, אפשר בחניה לעשות 10 ישיבות, רבותיי. בתנאים שלנו, השתבח שמו. אז שאלתי את אלונה איינשטיין, זכרונה לברכה, המחותנת שלנו, היא למדה פה בריאלי. אז למה רק הצנע לכת? למה לא כל הפסוק? והצנע לכת עם אלוקיך. לא, את האלוקים הוציאו, הצנע לכת, למה? איך? טוב? הרבנים שלחו אותם לשואה? הוציאו אותם מאיפה? טוב, לא משנה. הנושא הוא בוודאי חשוב, אבל אני בכל זאת מציע לאפשר לרב זוהר להמשיך בדבריו. כי הזמן מצומצם, הייתי שמח להתווכח, אני אוהב ויכוחים. אז על כל פנים, זה בדיוק הסיבה שאני התערבתי. תודה רבה. אני צריך אותך על ידי ברוב הזמן, אגב. אם אתה יכול לדבר איתי אחרי ההרצאה, שאלה מה המשכורת שלך. אז רבותיי, עצני הלכת, את האם אלוקיך הוציאו. ולמה עצני הלכת? כי למה? מי אמר זה טוב? מה פתאום? היום הפוך. רייטינג, כוכבות. כל הזמן מלחמה על הישגיות. בממשלה, בכנסת, באוניברסיטאות. מי יהיה הרקטור ומי יהיה הסגן הרקטור ומי וכו'. מלחמות בלתי פוסקות, וזה לגיטימי, לא רק לגיטימי. זה האידאל של החברה שאנחנו חיים בתוכה. אנחנו הולכים הפוך. אולי נגיד יסוד מסוים, רבותיי. והיסוד הוא זה.
הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, כך על פי תורתנו הקדושה, בנויה על שני כתבים סותרים זה את זה מכל וכל. זה מוגדר בדברי חז"ל, צור וירושלים. אם אמרו לך שניהם חרבות, אל תאמין. אם אמרו לך שתיהן בנויות, אל תאמין. אם אמרו לך זו חרבה וזו בנויה, או זו חרבה וזו בנויה, תאמין. כתוב כאן, צור, העולם הזה, אמריקה, תתקדם, תפרוץ קדימה, נאורות, מדע, ליברליזם, פתיחות לכל מה שחדש בעולם. ירושלים, בדיוק ההפך. התכנסות פנימה. עניות מרצון. הבנה, וזה יסוד היסודות, ששני הכתבים האלה סותרים זה את זה מכל וכל, ואם אתה פונה החוצה, אתה לא יכול להרוויח את הפנימיות. רבותיי, על הנושא הזה, היסוד הזה, בנויה גם על האמת הזאת. שאחד היסודות התורה בנויה גם ההבנה של ציבור שהולך וגדל וחודר יותר ויותר פנימה. תדעו, לא כותבים על זה לא בעיתונות, לא מדברים על זה בטלוויזיה, זה לא נפסק. ויותר מזה, ככל שהמצב הכללי נהיה יותר גרוע, יותר ויותר אנשים מוכנים להודות בזה, אמנם בחצי פה. אליי פונים אנשים רבים מאוד. אני מין גשר, הרי אני לא חרדי כמו שאתם מבינים, ואני לא דתי, אני חילוני שומר מצוות, הרבה יותר קרוב לחילונים מאשר לחרדים. אז הרבה אנשים מרגישים מאוד קרבה אליי, ומגלים את ליבם, כולל חברי כנסת, כולל פרופסורים ודוקטורים, אומנים רבים, בשקט, אני מניח תפילים, אני זה, למה? החדירה הזאת פנימה נובעת מגילוי אמת, שהיא ברורה, פשוטה, ואנחנו בבלוקיזציה שעושים למוח שלנו, מתעלמים ממנה. Don't bother with facts, אל תטריד אותי עם עובדות. רבותיי, מכל העובדות, מכל הדברים שיש פה הרבה חומר, קיומו של עם ישראל. אני רוצה לקרוא לכם שתיים שלום ציטטות של אנשים גדולים בעולם, מרק טוויין, טולסטוי, על קיומו של עם ישראל. מרק טוויין, המצרים, הבבלים, הפרסים, עלו ומילאו את העולם בשעון הדר ויפאה, עד שהוא עם הזוהר והם שקעו ועברו מן העולם. היוונים והרומאים הלכו בעקבותיהם, עוררו רעש עצום ונעלמו, עמים אחרים הופיעו, נשאו ברמה את לפידם לזמן מה, אך הוא נשרף באש של עצמו, ואתה הם יושבים בצל, או עבדו בכלל. היהודי ראה את כולם, היקה את כולם, והוא היום מה שהיה מאז. אינו מראה סימני שקיעה, לא תשישות של זקנה, אין האטה בכישוריו, והרנותו לא קהתה. זה הרב אלישי, זה הרב עובדיה שלי איתה. אני הייתי אצלו, אצל הרב עובדיה לפני 3-4 ימים, רציתי לבקש אותו משהו. הייתם צריכים לראות את העירנות, את הבהירות. מדובר על אנשים שיזכו לחיים ארוכים בעזרת השם, שהם בסביבות גיל 90 ולמעלה מזה. והרנותו לא קהתה. כולם בני תמותה בעולם, מלבד היהודים. כל הכוחות חולפים, אך הוא נשאר. מה סוד נצחיותו? וכן טולסטוי, מה זה יהודי? שאלה זו בכלל אינה מוזרה, כפי זה יכול להיראות בתחילה, אבל נראה איזה מין יצור מיוחד הוא זה, שכל שליטי עולם וכל העמים העליבו, דיכאו, גרשו, רמסו, רדפו, שרפו והטביעו, והוא על אפם וחמתם ממשיך לחיות ולהתקיים. מה זה יהודי? שלעולם לא הצליחו לפתותו בשום פיתויים שבעולם, שמדכאיו ורודפיו הציעו לו בלבד שהתכחש לדתו וינטוש את אומת אבותיו, אמונת אבותיו. יהודי הוא סמל הנצח. הוא שלא יכלו להשמידו לא טבח ולא עינויים, לא אש ולא חרב, האינקוויזיציה, לא הצליחו להכחידו. הוא אשר ראשון בישר דבר השם. הוא אשר זמן רב כל כך שמר על הנבואה ומסרה לאנושות כולה. עם כזה אינו יכול להיעלם. יהודי הינו הנצחי. הוא התגשמות הנצח. מה ישראלי? סליחה? ישראלי זה יהודי טיפש. ישראלי זה יהודי טיפש, זה ישראלי שאומר, אני ישראלי ולא יהודי. אני מסכים איתך, אבל אפשר להחכים. אני הייתי גם עד גיל 40 ישראלי יותר ממך, לא פחות ממך. היום אני מבין שלהיות ישראלי במוצר, ישראלי אני מבין, להפוק עם יהודי. זה טיפשות גדולה, תראו איך אנחנו נראים.
איך הנוער שלנו נראה? איך הנוער שלנו נראה? איך החינוך נראה? היה פעם דבר כזה בעולם, אונסים, רציחות, יהודי רוצח? היה דבר כזה בעולם? כן. אני אבקש להימנע מקריאות ביניים, אנחנו קצת סוטים באמת מהמטרה שלנו, למרות שזה בהחלט ישראלי מאוד. אני רוצה, אני הייתי שמח, אבל המנחה, אני לא יודע, אני מוכרח... הזמן הוא מוגבל ואנחנו מעוניינים לשמוע את הדובר. תראו, רבותיי, אני רוצה לסכם את העניין. אנחנו יהודים, יש אחד מגדולי ישראל האחרונים, רבי יעקב עמדין, אמר שכמעט בלשון שבועה, אני מעיד עלי שמיים וארץ, שהנס הגדול ביותר, יותר מנס קריעת ים סוף, יותר מנס אכילת מן במדבר 40 שנה, יותר מכל הניסים שעם ישראל מדבר עליו בחומש, נס קיומו של עם ישראל הוא בלתי ניתן להסבר. אותם תפילין, תימני, אוקראיני, יהודי תימני, יהודי אוקראיני, יהודי פולני, יהודי גרמני, אותם תפילין, רבותיי, מדובר על 3,400 שנה, 3,400 שנה, איך עולם נראה לפני 100 שנה, איך עולם 200 שנה, 300, 500 שנה, אנחנו משארים את זה, 3,400 שנה, אף אחד לא עושה תפילים עגולות עם זהב למעלה, הרבה יותר יפה, אותן התפילין, אותו שופר, אותה קריאת שמע, אותו ראש השנה, אותו יום כיפור, אותה שבת, אותם גדרים, אותו רמב״ם, אותו שולחן ערוך. רבותיי, זה סוד הקיום שלנו. היום בארצות הברית של אמריקה סטטיסטית, יש 5 מיליון יהודים, מופיע בספרים. במלחמת העולם השנייה, בסוף השנייה, היה 5, יותר קצת, 5.5 מיליון יהודים. על פי ריבוי טבעי הכי נורמלי, הכי ממוצע, לא צריכים להיות בסביבות 30 מיליון יהודים בארצות הברית של אמריקה. איפה הם? אמריקה, ליברליזם, דמוקרטיה, הם לא מצהירים עצמם כיהודים. החדירה פנימה, הוויתור על החיצוניות, אם החברה הישראלית הייתה חוזרת ונדבקת חזרה ביסודות האלה של יש בורא לעולם, נתן לנו תורה ומצוות, אפשר להיות, אגב, אני אומר עוד פעם, לא, הרב לאוטמן שאל אותי פה, הרב לאוטמן, דוב, נתן לך תואר רב, הרב לאוטמן שאל אותי פה, למה חרדים לא דוקטורים, ולמה חרדים לא טכנאים, אגב, אני מכיר חרדים אולי לא דוקטורים. יכול להיות, אבל אני מכיר חרדים שלומדים כן מחשבים, והם כן טכנולוגיה, ואנשים, וחוץ לזה יש הרבה בני תשובה, הרבה דוקטורים חרדים, לא לומדים אולי, למדו בתור חילונים, וחזרו המון, שערי צדק, ירושלים. לא כולם, יכול להיות, אבל, אז הסברתי, אמרתי לרב דוב, שקנה המידה הוא שונה, מה פתאום אני אבטר? תגיד לי אותו דבר, אני ויתרתי על אומנות, הייתי אומן לא רע, עובדה, מציגים את השפיות שלי עד היום, 30 שנה כבר, אז, רואים אותי, אז אני, בטח לא כמו שאני עכשיו, כמו בחוף שרתון, אז אני מודע לזה, קנה המידה שונה. אחד עצר על ידי פעם ברמזור, והסתכל עליי ככה, ופתאום כעס עליי. אז פתחתי את החלון, הוא אומר, תגיד, איך עוזבים דבר? מה אתה פתאום קם עוזב? הצחקת אותנו, שימחת אותנו, פתאום אתה בורח לשם? לא הספקתי לענות לו, כי זה התחלף לירוק. אבל חשבתי לעצמי, אני צריך לוותר על מרכז כל החיים שלי בשביל להצחיק אותו, כדי שהוא יצחק. אני צריך לוותר על מרכז החיים. זאת התשובה שחרדים יגידו לך. קנה עמידה שונה, אם היית יודע מה זה תורה, כמו שאני לא ידעתי, היית מבין למה זה מרכז החיים שלנו. המנהיגים שם ישראל זה רבן שמעון גמליאל, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוחנן בן זכאי, הם נלמדים היום והם למדים אותנו לחיות. איפה לומדים אהבה? באיזו אוניברסיטה? איפה לומדים להיות אבא? זה ברור, לא צריך. אתה נהיה אבא ממילא, גם חתול נהיה אבא. רבותיי, אבהות זה הנושא המרכזי בחיים. איפה לומדים את זה? באיזו אוניברסיטה? איך להיות איש לאישה ואישה לאיש? איפה לומדים את זה? באיזו אוניברסיטה? התורה שלנו היא תורת חיים. לכן נדבקנו באמת הזאת. למדנו לחיות. הצלנו את החיים שלנו.
אשתו של הטייס שנפל בשבי, הרב, לא זוכר את שמו כרגע, קוראת לנו ניצולי שואה. זה אמת. מה שקוראת לנו עם ישראל היום. עכשיו אני רוצה, כמה זמן נשאר? עבר לי שתקות. שש? הוא עזר הרבה זמן. אני רוצה לסיים, לומר ככה. כתוב במשנה וסוטה, בעקבתא דמשיחא, אני לא אומר את זה לפי הסדר ולא אומר את הכל, אני לא תלמיד חכם לצערי הרב. בעקבתא דמשיחא, חוצפה יסגה, היוקר, חוצפה, לא צריך לדבר על זה. איך מדברים בתקשורת, איך מדברים אחד אל השני, איך ילדים מדברים אל ההורים שלהם. חוצפה יסגה, היוקר יאמיר. רבותיי, תראו את הדיוק, זה נכתב לפני 2500 שנה. היוקר יאמיר, אנחנו נמצאים בעקבתא דמשיחא, זה ברור, אין לנו כבר הרבה אופציות. זה ברור, הכל הולך ונסגר, מי שעדיין משלה את עצמו שפה יש שלום. רבותיי, להסיר את הלוט, אנחנו לא מוכנים להכיר בעובדות. היוקר יאמיר, בית הוועד יהיה לזנות, בלי להיכנס לפרטים ולהזכיר שמות. המלכות תהיה מינות, אפיקורסות. בן קם באביו, בת קמה באמה, אויבי איש אנשי ביתו. מי היה מאמין דבר כזה? אף פעם לא הבנו, אנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. להיכנס בכלל עניין ההתנתקות, אבל אתם יודעים, אלה האנשים האלה שבאמת אני בכלל לא חושב שהדבר הזה הוא אידיאל, לא, בוודאי לא תורני, אבל לא... האנשים האלה שישבו שם הם אנשי חומה ומגדל. הדתיים הלאומיים האלה הם אנשי חומה ומגדל, הם השמאל של אז שאני זוכר אותו. אבל זה אולי לא כל כך פלא, כי אנשי מרץ, המנהיגים שהם דומים לזרח ורבתיק ולבורג מאז, אז הם דומים יותר היום לשמאל של אז. רבותיי, אנשי הגבול סובר לא יכוננו, יש כאלה אנשים ביניהם שעדיין אין להם מקום מגורים. ועוד דבר מדהים, הגליל יחרב. מי היה מאמין? הגליל יחרב, לפני 8 חודשים. הגליל יחרב, מה אתה מדבר שטויות? כמה דונם יערות נשרפו שם, כמה אנשים ברחו מן הגליל, כמה דברים נחרבו שם. הכל כתוב בתורתנו הקדושה. אנחנו יודעים בעקבתא דמשיחא. לפני, ורואים את זה, רואים את המצב, ההתפוררות. אנחנו נמצאים במוסד אקדמי, יש חוק השני של תרמודינמיקה, הכל הולך החוצה, הכל נפזר החוצה, אפילו אטום, זה חוק טבע, בלי ארוזיה, בלי חמצון, הכל מתפרק, אטומים, גרעיני אטומים, הכל, זה כיוון חד משמעי, כשהחוק הזה התגלה לפני כמאה שנה, איזה צרפתי גילה אותה, לא זוכר את שמו, אז אנשי מדע הגיבו ב... תגובות לא מדעיות, it's disgusting. למה disgusting? כי כל הטענה של קדמות העולם נפרחה, אם הכל מתפורר, לא יכול להיות קדמות לעולם. היום יודעים, המפץ הגדול, יש התחלה לבריאה. שאל את אנשי המדע, מה היה שנייה לפני זה? התשובה היא, אני לא מתעסק בשאלות לא מדעיות. זה מטאפיזיקה. מה היה שנייה לפני המפץ הגדול הזה? זה יש מאין או זה לא יש מאין? תגדירו את המצב לפני היש. יש לו מילה אחרת? זה אומר את התורה הקדושה, והיא אור. אנחנו נמצאים במצב של התפוררות החוצה בכל העולם כולו. אנשים רוצחים אחד את השני, הקידום המדעי גרם לרצח של מיליוני, עשרות מיליוני בני אדם. לא היה דבר כזה. הקידום המדעי מציל כמה אמריקאים, ודאי. יש קרני לזר ויש ניתוחים מאוד מסובכים ומצילים חיים. כמה? של 2% מהאנושות. אני מודה לך. אני רוצה לסיים ולהגיד ככה. יש סיפור מהשואה, קטן מאוד. קטן מאוד. רק לגמור את העניין הזה, אז לחזור פנימה מההתפוררות הזאת החוצה, היא לחזור למרכז החיים. פרד הויל זוכה עוד 2 דקות, פרס נובל לפיזיקה, כתב ספר לפני 60-70 שנה, קראתי אותו, The Black Hole, הוא ניסה להגדיר חיים. אין הגדרה לחיים. החיים זה נס, והרבה מדענים פה, אני לא יכול לצטט אותם עכשיו. לנס הזה צריך לעזור, למקור החיים. לנו, לעם ישראל, יש את האידיאל מקור החיים. אנחנו התחברנו מקור החיים בהר סיני. אז נהיינו לעם. בזה אנחנו עם. רק בתורתנו. אחרת נתפורר. ורואים את זה. סיפור אחרון, קצר של דקה. בשואה. זה סיפור אמיתי. קטן מאוד. יהודי אחד, הם הגרמנים, היו עושים הוצאות להורג המוניות. היו סופרים כל עשירי, מובילים אותו לגרדום. העשירי הזה יצא... והבן שלו עמד לידו, היה 9. הוא הולך אל הגרדום וצועק אחורה, מוישלה, ביידיש, מוישלה, גדן, דיביסטאיד. מוישלה, תזכור, אתה יהודי.
הוא הולך לגרדום, מה הוא אומר לו? נשאר איזה אוצר בבית שם, מיליון דולר, תזכור, אם תחיה, אחרי אם תוציא את האוצר, תזכור, אתה יהודי. מה? זה הוא משאיר לו, יהרגו אותך, יתלו אותך, אי אפשר לנצח אותנו, רבותיי. אפשר להרוג את הגוף, אפשר לענות, אפשר לעשות אינקוויזיציות, אי אפשר לנצח את עם ישראל. כי בשנייה האחרונה, בשנייה האחרונה, אני אגיד שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ובזה אני עם ישראל, ועוד יותר מזה, הגרמני הזה מעלה אותו עוד גם לעולם הבא, ועולם הבא הכי גבוה בעולם, כי הוא נרצח הזה שיהודי, אי אפשר לנצח אותנו. בואו נחזור אל העניות החיצונית, אל העניות של החוץ, נחזור מרצון פנימה, נסתפק במועט, נבין שהחיצוני הוא כלום, הוא התפוררות, הוא עוד, באמריקה שואלים כמה הוא שווה, לא מה הוא שווה, כמה הוא שווה. בואו נחזור להיות שווים באמת, נחזור להיות יהודים בפנימיות שלנו, ונציל את כלל ישראל. אמן ואמן. תודה רבה.